טוב, שלום לכולם, כאן עמית, והיום נמשיך בסדרת הסרטונים הבאה שלנו על השקעה מבוססת סטטיסטיקה. אז בואו נשיתק מסך ונתחיל. אז בעצם, אם אנחנו נחזור לשיעור הקודם שהיה לנו, אה, אני אעלה את הקובץ. אז בעצם דיברנו שבסופו של דבר אנחנו רוצים להשקיע בקרנות סל. רוצים לקנות קרנות סל בגלל שהן כל רבעון מבצעות ריבלנס, מנפות את החברות החלשות, ואנחנו נכנסים עם החברות החזקות. דיברנו על ה-S&P לאורך ההיסטוריה, דיברנו על ניתוח סטטיסטי בסיסי ועל איך לנצל משברים, 89% הצלחה לזה ששנה תהיה חיובית אחרי שנה של משבר, אה, דבר מאוד חכם. טוב, בסדר גמור. דיברנו על בחירה של קרנות סל, איפה אנחנו איזה תנודות אנחנו רוצים בתיק בחמש שנים הקרובות. דיברנו על זה שאולי נרצה תנודות גבוהות ובהמשך להמיר את הכסף לנדל"ן. בטווח הארוך, אם נחכה מספיק, כל קרן סל תהיה עם תשואה חיובית. זה משהו שככה חשוב לי להזכיר. אנחנו תכף נדבר על המשבר שהיה לנו בשנת 2000, ואנחנו נדבר על המשבר שהיה בשנת 2008, על משבר הדוט קום, ועל איך מתמטיקה וסטטיסטיקה יכולה לעזור לנו לקבל החלטות גם כשהשוק עולה, גם כשהשוק מדשדש וגם כשהשוק יורד. טוב, אז ככה, הבנו שאנחנו רוצים להשקיע בתעודות סל למיניהם. בעצם אנחנו רוצים להיכנס לעסקת לונג. מה זה אומר עסקת לונג? זה בעצם לקנות את אותה קרן סל. אז אנחנו קונים את אותה קרן סל, ואנחנו בעצם רוצים לקנות מוצר טוב בזול. ככה אנחנו מסתכלים על קרן הסל, כמוצר שאני קונה בסופר, בין אם זה עגבניות, מלפפונים, כל דבר אחר. אני מבחינתי רוצה לקנות מוצר טוב שאני מאמין בו שהוא טוב בזול, אני לא רוצה לקנות שהוא יקר מדי. אז אנחנו בעצם רוצים להיכנס לעסקת לונג. יש עסקאות אחרות, אפשר לעשות לפעמים עסקת שורט, אנחנו נצלול לזה בהמשך. כרגע אנחנו נתמקד רק בעסקאות לונג ובסוגים שונים של השקעות. אז בגדול, כשאנחנו משקיעים בקרנות סל, אנחנו משקיעים פסיבית בקרנות סל. אני הולך לזכור כאן שלושה שיטות של השקעות פסיביות: דולר קוסט אברג', value average ולנגסם. אז מה זה דולר קוסט אברג'? בונים תיק השקעות שמורכב מספר מדדים או ממדד בודד, קרנות סל, you name it. לכל מדד מקצים אחוז שונה בתיק עד שמגיעים ל-100%, ומפקידים כל חודש סכום קבוע ללא תלות בביצועי התיק. מה הכוונה? אני למשל כל חודש מפקיד $100 ב-S&P 500. לא מעניין אותי אם ה-S&P עולה, יורד, מה המצב שלו, אני מתעלם לגמרי מהביצועים שלו בשוק, ומכניס בראשון לחודש כמו עיוור $100. אני כבר אגיד לכם באופן אינטואטיבי, עוד לפני שהכנסנו לחישובים, להתעלם לגמרי מביצועי השוק ומהתנודתיות של השוק זה טעות. זאת אומרת, אנחנו נעשה תשואה, אנחנו נרוויח כסף, אנחנו לא נרוויח את הסכום המקסימלי שנוכל להרוויח, כי אנחנו בעצם מתעלמים לגמרי מהביצועים של השוק, מההתנהגות של השוק. זהו, אז חשוב גם לדעת את זה. אז יתרונות וחסרונות. אז דולר קוסט אברג' בעצם מפחית לנו את התנודתיות בתיק. זה נכון, יש לי על זה קצת ביקורת. אנחנו בעצם מתעלמים מהביצועים של השוק, שזה החיסרון שלו. יתרונות, קל לעשות את זה, אפקטיבי, יעיל, מה שנקרא שגר ושכח. אוקיי, בעצם אנחנו מתעלמים מביצועי השוק ומנתוני השוק. עכשיו אנחנו נדבר על value average. אז מה זה value average? value average זה בעצם השקעה חודשית כתלות בביצועי השוק. נשקיע פחות כסף כשהשוק עולה, נשקיע יותר כסף כשהשוק יורד. כאן אתם יכולים לראות את ההבדל בין דולר קוסט אברג' לבין value average. ובואו ניתן דוגמה שקצת תסביר את העניין. אז שימו לב, כאן אנחנו מסתכלים על שנה אחת, הדולר קוסט אברג', אנחנו רואים ב-amount involved, כל חודש שם $1,000 ללא תלות בביצועים של השוק. שימו לב כאן, value average,
בעצם אנחנו שמים יותר כסף כאשר השוק אה, זול, ושמים פחות כסף כאשר השוק הוא יקר. אה, איך value average עובד? בואו ניתן דוגמה ככה יותר קונקרטית. למשל, אני רוצה לחסוך 120,000 שקל. 120,000 שקל, זה אומר שאני שם כל חודש 10,000 שקל. פשוט מאוד. את ה-120,000 שקל האלה אני מקצה להשלמה להון עצמי לדירה. מעולה. אני בראשון לחודש בא, שם 10,000 שקל. עובר חודש, אני נכנס לפברואר, נגיד השקעתי בינואר, שמתי 10,000 שקל, עכשיו מגיע פברואר, אני מסתכל על התיק, האם אני צריך לשים עוד 10,000 שקל או פחות. אם התיק שלי עלה, אני שם פחות, כדי להשלים ל-20,000. אם התיק שלי ירד, אני שם יותר כדי להשלים ל-20,000. וככה בצורה כזאת אני קונה יותר כשזול וקונה פחות כשיקר. אבל אני כל חודש מפקיד כסף בשוק. זה האסטרטגיה הזאת שנקראת value average, היא אסטרטגיה טובה יותר. שימו לב כאן, אה, אה, כמה אנחנו קונים. אה, כמו שאתם רואים כאן, אתם רואים VA, current gain, רווחים הרבה יותר גבוהים לעומת ה-DCA. כאן אתם רואים בוויקיפדיה על ההבדל של DCA אל מול VA. אתם רואים ש-VA, הביצועים של ה-VA הם בעצם טובים יותר מאשר של ה-DCA, כי אנחנו בעצם כל חודש מסתכלים על התנודתיות של השוק ופועלים על פיו, וזה בעצם הרעיון להשתמש במתמטיקה וסטטיסטיקה, להבין את התנודתיות של השוק, ובהתאם לזה כל חודש להיכנס לעסקה או כל תקופת זמן. אנחנו כל הזמן רוצים להיות בשוק, אנחנו רוצים למקסם רווחים, אה, אבל זו השיטה, ואנחנו בעצם רוצים לפתח משהו שהוא מאוד מאוד דומה לזה, כדי להיכנס לעסקאות ולהבין מה קורה כשהשוק עולה, יורד או מדשדש. מה קורה לשיטת ה-VA כאשר השוק יורד? אז אתם יכולים לראות שה-DCA יורד בצורה יותר אגרסיבית מאשר ה-VA, פשוט מהסיבה הפשוטה, קנינו מוצר טוב בזול, ולכן גם כשיש ירידות אז הרווחנו פרמיה. זה בול מה שאנחנו נרצה לעשות באמצעות מתמטיקה וסטטיסטיקה. אנחנו נרצה לחפש בעצם את אותם קרנות סל שהם זולים, שהם מוצרים טובים, ולהיכנס אליהם, ולדעת לתמחר בצורה נכונה את אותם קרנות סל, להבין איך הן מתנהגות לאורך השנה, איך כל קרן סל מתנהגת על ציר הזמן לאורך השנה, ולתכנן את ההשקעה שלנו על ציר הזמן, ולדעת להיכנס לעסקאות טובות, מעולות, לדעת באיזה חודש אני אמור להיכנס לעסקה. אז ככה ה-VA נראה כשהשוק עולה. אז אתם רואים ביצועים טובים יותר ל-VA לעומת ה-DCA, אז גם כששוק יורד, אז ה-DCA יורד יותר, וגם כששוק עולה, ה-DCA עולה פחות. לכן אנחנו נרצה לעבוד עם VA, value average. בעצם אנחנו רוצים, זה שהיא אסטרטגיה מאוד מוכרת, שבעצם לוקחת בחשבון את התנודתיות של השוק. אנחנו רוצים להיות קשובים לתנודתיות של השוק, ולפי זה להיכנס לעסקה. לנגסם זה הפקדה חד פעמית לעומת הפקדה חודשית. היתרון המרכזי זה שהכסף עובד בשלב מאוד מוקדם, החיסרון המרכזי זה שיכול להיות שקנינו פיק, ונאלץ לחכות המון המון זמן עד שנראה רווחים. אז ככה זה נראה לנגסם מול דולר קוסט אברג'. כאן אתם רואים את הביצועים של ה-DCA לעומת הלנגסם. טוב, אז אפשר לראות שבאופן ברור שה-DCA הוא underperform לנגסם, זאת אומרת על ציר הזמן, למעט הנקודת זמן כאן, כאן אני אסמן את זה, למעט הנקודת זמן כאן והנקודת זמן כאן, לנגסם עם ביצועים הרבה הרבה יותר גבוהים. הנה, DCA underperform לנגסם. אתם רואים שרוב הגרף נמצא בחלק הזה בצורה משמעותית, בצורה מאוד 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 משמעותית, ובגלל זה אנחנו כן נעדיף את לנגסם על פני DCA.
בוא נמשיך. אז דעה אישית שלי, עדיף לשתף את value average ואת לנגסה. איך, עכשיו שאלת אולי בעצם מיליון הדולר, איך נדע שהשוק בירידה ונקנה יותר יחידות צה"ל, והשוק עכשיו בעלייה ונקנה פחות קרנות צה"ל? אז התשובה לשאלה הזאת זה באמצעות סטטיסטיקה. אנחנו לא יכולים לחזות את העתיד, אנחנו יכולים לנסות להבין סטטיסטית מה אנחנו מצפים לראות, מה אנחנו מצפים שאותה קרן סל תתנהג, ובהתאם לתנודתיות שלה באותו רגע, אנחנו נראה האם היא תואמת לציפיות שלנו. אם היא תואמת, מעולה. אם היא לא תואמת, נדע לפעול בהתאם. בין אם השוק יורד, עולה או מדשדש, אנחנו רוצים להרוויח בכל אחד מהסיטואציות הללו, וסטטיסטיקה ומתמטיקה יכולה בצורה משמעותית לעזור לנו לקבל החלטות בצורה פשוטה, מבלי להכניס רגש, מבלי להיות אמוציונלי סביב שוק ההון, כי לשוק ההון לא אכפת מאיתנו. אז איך עושים את זה? באמצעות anomaly detection ובאמצעות סטטיסטיקה קלאסית. אני אדבר על זה בשיעורים הבאים, אבל אתם יכולים לראות כשאנחנו קונים מוצר טוב ואנחנו נכנסים לעסקאות לונג, אני רוצה לדעת לנטר מתי אותה קרן סל נמכרת בזול, ובעצם אני רוצה לעשות anomaly detection על time series ולזהות את אותם נקודות מינימום על אותם קרנות סל, ובנקודות האלה להיכנס חזק. בנוסף אני רוצה להשתמש בסטטיסטיקה קלאסית ולהבין את השינוי החודשי של כל קרן סל על ציר הזמן, ולראות האם אותה קרן סל נמצאת בתנודתיות הזאת. סתם אני אתן לכם דוגמה, שככה תמחיש את הנקודה. בואו נסתכל על ה-QQQ. אז ה-QQQ זה בעצם הנסדק, במשבר הדוט-קום ראינו ירידות מאוד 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 אגרסיביות. אני בכוונה רוצה להסתכל על 1999 עד 2003, באמת תקופה שבה השוק קרס, פשוט באמת באמת קרס בצורה קטלנית. וכל מי שנכנס הפסיד כסף, ולקח הרבה מאוד זמן עד שהשוק יתאושש. אז ב-1999 אנחנו יכולים לראות עליות מאוד יפות, עליות שתואמות הסטטיסטיקה, ובעצם אנחנו מתחילים את שנת 2000 עם ירידה מאוד מאוד קיצונית, לא, שנת 2000 בעצם מתחילה עם עלייה מאוד מאוד קיצונית, מאוד מאוד חריגה, לא אופיינית. אנחנו תכף, בשיעורים הבאים אני אדבר איתכם על סטטיסטיקה קלאסית ועל anomaly detection, ואנחנו, כשהשוק עולה יותר מדי או יורד יותר מדי, אנחנו צריכים רגע להיות בפוקוס ולהגיד, רגע, אולי לא שווה להיכנס לשוק יקר מדי, או חלוטין, אולי השוק יקר מדי. כאן אנחנו רואים תנודות מאוד מאוד קיצוניות. אני בשיעורים הבאים אסביר על התנודתיות הזאת, על התנודתיות המקובלת בכל אחד מהמדדים. ברגע שאנחנו מזהים תנודות כאלה, אנחנו מבינים שהשוק נכנס למשבר ואנחנו כבר לא נכנסים לעסקאות יותר. אנחנו ניכנס במקרה של משבר לעסקה 1-2 בשנה, ניתן למשבר לעבור, וזהו, ואז משם נמשיך להשקיע. עכשיו, שימו לב, אנחנו רוצים לקנות בזול, נכון? אבל אם אנחנו נכנסים לממש שנה של ירידות, אנחנו נראה סטטיסטית שאנחנו הולכים לשנה של ירידות, אז אנחנו נרצה להיות בשוק, אנחנו נרצה להשקיע באותה שנה, אבל לא נרצה כל חודש להשקיע. כי אין טעם בלהשקיע כל חודש, אם אני יודע שכל חודש אני הולך להפסיד כסף. אני ארצה להשקיע באותה שנה, אבל אני רוצה להיכנס לעסקה 1 או 2 במהלך השנה, עסקה אחת טובה, 2 עסקאות טובות, לנסות להגיע למינימום הלוקלי, גלובלי, לתת למשבר לעבור, ושוב פעם להמשיך להשתמש ב-anomaly detection כדי לזהות עסקאות טובות בשוק ההון. אז גם כאן אפשר לראות 2021, איך השנה הזאת התחילה, 2022, גם ירידות מאוד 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 חזקות, ירידות אגרסיביות, שהן לא אופייניות לתנודות של הנסדק, וברגע שאני רואה שחודש אחרי חודש אנחנו בתנודות מאוד קיצוניות, אני מבין שאנחנו נכנסים למשבר, ואני לא נכנס לעסקאות. אני משאיר כסף במזומן, ואני מה שנקרא מחכה לחודשים שבהם אני מצפה לירידות עוד יותר אגרסיביות, שם אני אכנס בצורה משמעותית, ומפה תהיה עלייה. אני כבר יכול להגיד לכם, סטטיסטית, ספטמבר זה החודש עם הירידות הכי גבוהות. זאת אומרת, הסיכוי שלי
להיכנס לעסקה בספטמבר, זאת אומרת, אני מצפה לירידה אגרסיבית בספטמבר, ולכן אני ארצה להיכנס בספטמבר ברגעי משבר. יש עוד כמה חודשים שבהם אני ארצה להיכנס. אגב, זה בדיוק קשור להרצאה הראשונה. באיזה חודשים אני עושה ריבלנס? בספטמבר אנחנו עושים ריבלנס על הנסדק. ולכן, ספטמבר למשל, הוא חודש מצוין להיכנס בו לעסקאות עם אנומלי דיטקשן. אנחנו בארצות הבאות נגיע לזה, אבל אנומלי דיטקשן שעושים על חודש ספטמבר, שאנחנו יודעים שזה חודש עם ירידות אגרסיביות, יגרום לכך שאנחנו נקנה מוצר מצוין במחיר מאוד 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 אטרקטיבי. גם בשנת משבר שווה לעשות את זה. ואז בעצם אנחנו ממקסמים רווחים ועפים לשמיים. אם אני עשיתי אנומלי דיטקשן בחודש ספטמבר כאן, בשנת משבר, יכול להיות שעשיתי 30% תשואה לכסף, או אפילו יותר. ואם אנחנו מחברים את המספר הזה והופך לפלוס ולא למינוס, כי ידענו לעשות אנומלי דיטקשן, ונחבר את כל הדבר הזה כאן, אנחנו יוצאים מ-2022 עם רווח מטורף. וזה בול מה שאנחנו רוצים לעשות. בשנות משבר אנחנו רוצים להיכנס לעסקה 1-2. מבחינתי שנת משבר זה שנה שבה יש תשואה שלילית על הנסדק. שוב, כאן אנחנו רואים את השנים עם מה שנקרא בועת הדוט-קום מתפוצצת. אני אדבר בארצות הבאות על איזה סטטיסטיקות עושים, על מנת להיות חכמים יותר. זהו, זה ההרצאה להיום. אם אהבתם את התוכן שלי, תירשמו לערוץ, אני אמשיך להעלות סרטונים, ולעזור לכם להשתמש במתמטיקה וסטטיסטיקה כדי לקבל החלטות מושכלות יותר. ביי ביי, יום טוב.